תחילת השבוע, לצערנו, אסון ג'באליה, בו נפלו ארבעה מלוחמינו, טובי בנינו. שוב בפעם המי יודע כמה, כתוצאה מפיצוץ בתוך מבנה ממולכד. יממה לאחר מכן זעקתי בכאב גדול כאן באולפן, די. מספיק לסכן את אחינו וילדינו בשדה הקרב. יש חשש אפילו אפסי, ולא יודעים במיליון אחוז, שהבית נקי מכל סיכון, תפציצו אותו מהאוויר, תהרסו אותו מהקרקע. מאז קיבלתי המון תגובות, מלוחמים ומפקדים, חלקם יצרו קשר משדה הקרב. אבל הכמות הגדולה ביותר הייתה מהוריהם, שחלקם פשוט התחננו, המשיכו להשמיע את זעקתם. מבול התדרוכים מנגד, שאין ברירה ורק כך ניתן למצוא פירים ולהגיע להישגים, ובעיניי לא פחות מלעג לאינטליגנציה של כל מי שמכיר את שדה הלחימה, הוא מודע ליכולותיו של הטכנולוגיות של צה"ל. אבל יותר מזה, הוא זלזול בלוחמי השדה. לוחמי החוד, המחרפים את נפשם. אם במהלך תכנון מבצע בעומק שטח האויב, הרמטכ"ל היה יודע שהוא שולח טייס למקום ממנו סיכוי סביר שחס ושלום הוא לא יחזור, הוא כנראה היה הופך עולמות כדי להפחית את הסיכון עד כמה שניתן, מאפשר לפגוע בכל מה שעלול לסכן אותו במהלך ביצוע משימתו. ואם לא, לא היה שולח אותו. וכך צריכה להיות ההתייחסות לכל לוחם חי"ר, הם הדבר היקר ביותר, בלעדיו אין לנו צבא. קודש הקודשים של המלחמה. ומי שמעדיף הצטדקויות בינלאומיות בשביעות רצון מאמריקנים, שכשהם נלחמו באפגניסטן או בעיראק לא עניין אותם האוכלוסייה האזרחית, אפילו לשנייה אחת, שיקום מיד וילך הביתה, ומבחינתי, עוד לפני כניסת השבת.